קילומטר אורך. אורן, תקשיב, בברקסים שהם חרה, בברקסים לא חזקים, כשהם חמות, אחרי שאתה משתמש בהם הרבה, הם לא עוצרות. זה אולי צריך להחליף לך רפידות, אחי. הוא בודק, אם הכל נראה לו בסדר, הוא לא מחליף סתם. הוא אמין. גופרו? אורן, אתה... יש! עכשיו גיליתי, עכשיו! מישהו הכין את זה. סגרו, בגלל זה. הכינו כמה ירידות חלופיות.